עכשיו, אבל שים לב, במציאות שלך אין פה פיל. האם זה מחייב את זה שבמציאות שלו לא יהיה פה פיל? האם זה מחייב את זה שבמציאות שלה לא יהיה פה פיל? ברור שלא. למה שיחייב? נכון, לא, זה שאלה. כי אם נאמר שמה שאתה חווה מחייב, זה בהכרח שכך זה, אז לא יכול להיות שבמציאות שלו, שהוא יחווה שיש הפוך. אבל מה באמת? זה שאתה חווה משהו, זה מחייב גם אותו לחוות את זה? אני רוצה לענות. תענה. לא, רציתי להסביר את ה... לא, אבל פעם תיתן את האפשרות לשאלה, שזה כאילו גם אני אחרי זה את הדמות. אני רוצה לתת רק כיוון, עכשיו תענה. בסדר, אז אני אומר, אני אתה שואל אותי מה קורה, המציאות שלו מכרד המציאות שלו, כי מבחינתי אין את המציאות שלו. אתה עכשיו, אתה, מה קורה? אתה נוטע מבחינתי, אני לא אומר שזה מה שאתה עושה, אני אומר, איך אני חווה אותך? אתה כאילו עושה לי בג, אתה אומר לי, מה? לא, אני אומר שאתה כבר עכשיו שיקרת. אני מבחינתי... מה אתה מנתן את המציאות שלו? אבל אין לי מציאות. אני לא מכיר במציאות שלו בכלל. אין מציאות שלו, יש רק את המציאות שלי. אתה יודע שהוא קיים? אתה יודע שהוא קיים? מה אני יודע? אני יודע שהוא נמצא פה, מה אני יודע שהוא קיים? האם יכול להיות שיש מישהו שנמצא פה שיחשוב אחרת ממך? כן, אבל זה לא קשור למציאות. תעצור. אם יש מישהו שונה ממך, שאתה יודע שהוא קיים, ואתה מבין שיכול להיות שיחשוב אחרת ממך, זאת אומרת שמה שאתה חושב לא מחייב את כולם לחשוב כמוך. לא מחייב את כולם, לא, לא, לא לחשוב, לא, לא, לא. תרגיש. לא, לא, יש הבדל בין לחשוב לבין חווה. אני חווה... האם יכול להיות שהוא יחווה אחרת? יש פה עכשיו, יהיה פה ג'וק. אתה תפחד, הוא יהיה תפחד. לא, אני... בוא נדבר על יש ואין, יש ואין. יש וזה הכי קשור את זה. אני חווה את זה שהוא אומר לי שהוא לא חווה את זה, אני לא יודע מה הוא חווה באמת. אתה לא יודע מה הוא חווה? אני לא יודע מה הוא חווה. הוא מדווח. כשאתה אומר אתה לא יודע מה הוא חווה, אתה בעצם אומר שיכול להיות שהוא חווה אחרת. אבל אם היית בטוח שמה שאתה חווה בהכרח שזה ככה, אז לא יכול להיות שהוא חווה אחרת. אתה אומר בטוח שהוא משקר אותי. אתה עצמך, יש משהו שאתה חווה היום? האם יש חוויה כלשהי שהשתנתה בחיים שלך? מלא חוויות יש לנו לך, פעם חווית ככה, אבל אתה חווה אחרת. איך יכול להיות? אבל אם פעם חווית את זה, וכל מה שאתה חווה זה ככה, אז איך פתאום חווית אחרת? אני בעצם, מה אני עושה? אני לוקח את האחר ומראה לו את זה על עצמו. אם אתה פעם בגיל 5, אומרים לך משהו, חווית שזה ככה. לא אומרים לך משהו, אני חווה שזה אחרת. אבל איך יכול להיות? אבל אם אז חווית שזה ככה, איך זה אחר? איך אתה חווה שזה אחרת היום? תסתכל על עצמך ביחס לעצמך בגיל 5. תעשה השוואה, אתה בין... בוא ניקח דוגמה, נגיד פעם כשבגיל 5 ראיתי פיל, עכשיו אני רואה פיל, אז מה... לא, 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 אתה לא הבנת, אתה לא הבנת. אותו פיל. אתה עכשיו בגיל 5, הוא אומר לך, למה אתה הורג חיידקים? אתה אומר, מה, סליחה? איזה, מה? עכשיו אני אגיד לך, למה אתה הורג חיידקים? אתה מבין את השאלה, נכון? כי אתה חובש, יש חיידקים, וכשאתה עושה ככה, העפת אותם הצידה. אוקיי. ואם היית ילד בגיל 5, הייתי אומר לך, למה אתה מפתח חיידקים מצידה? מה? איזה? אני חווה אין חיידקים, אני זה, אני חווה, אתה לא תעבוד עליי, לא אכפת לי מהמציאות שלך. על מה אתה מדבר בכלל? על מה אתה... אני לא מכיר במציאות שלך, אתה משקר אותי, אתה משקר אותי. זה מה שאני חווה, זאת המציאות. לא נכון, זה כמו הטריק שהוא עשה לי. לא, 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 אתה עצור. אני לא, אתה לא, אבל מה שאלתי בכלל? לא, אני לא אומר שאתה טועה, אני אבל לא אומר שאתה טועה, אני לא אומר שאתה טועה. אני רק שואל איך אתה מסביר את זה שהיום אתה חווה אחרת מה שחווית בגיל 5. לא, זה לא חווה אחרת, אני אסביר לך, זה כמו שהוא עשה... תסביר. אתה אמר עכשיו ששאל אותי, כאילו, חיידקים זה משהו שאני יכול, נוסף לי ידע על איזשהו משהו חדש שלא ראיתי אותו, עכשיו נוסף לי משהו חדש. נכון. זה כמו הטריק שהוא עשה לי מקודם. לא, לא אכפת לי, אני שואל שאלה אחרת. זה אותו טריק. אני שואל שאלה אחרת. לא, אתה עושה טריק זה. אני שואל שאלה אחרת. האם כרגע, דרך אגב זה אותו דבר, תקשיב. האם כרגע יש פה, גם אני יכול להוסיף לך ידע שאתה תגלה שאתה רוצה להרגישה, בסדר? לא, אבל זה לא אותו דבר. תקשיב, שנייה, האם כרגע יש פה חיידקים? המידע הזה היה קיים גם קודם? כן. אתה ידעת אותו גם קודם? לא. אתה חווית אותו גם קודם? לא. אבל האם זה שחווית אותו קודם, האם כשחווית אותו לא היו חיידקים? היו. זאת אומרת, מה זאת אומרת היו? אבל לא חווית שיש. איך יש? איפה היו? באיזה מציאות היו? בגיל 5, שלא ידעת שיש חיידקים, לא היו חיידקים? בגיל 5 לא היו חיידקים. לא היו חיידקים? לא היו חיידקים. באמת? אתה באמת, אתה עכשיו שאתה אומר את זה, אתה באמת מתכוון לומר שכשהיית בגיל 5 לא היו חיידקים? לא, זה חדשני. לא, אני, אם אתה שואל אותי, אם אני באמת, כאילו, לא, אני לא, אבל עכשיו שאני מעיד בזה, אז כן.
זאת אומרת, אני לא, אני מסכים את זה, חוויה חדשנית. זאת אומרת, החיידקים מתי נוצרו? זה חדשני. אתה באמת בחוויה שלך מבחינתך החיידקים נוצרו? לא, בחוויה לא, בחוויה לא, אחד משמעית. כי אתה יודע לאיפה זה מוביל, כי זאת אומרת, שמה שאתה לא חושב עליו לא קיים. נכון. זאת אומרת שאם לשנייה אחת לא חשבת עליו הוא לא קיים. נכון. זאת אומרת שכשאתה מסתכל עליו הוא נוצר מחדש. נכון, אם אני לא חווה אותו הוא לא קיים. מה? נכון, אם אני לא חווה אותו הוא לא קיים. לא, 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 אין אם, אין אם, אם מבחינתך, מצד האמת שלך, מצד האמת שלך, אתה גם לא בטוח בזה. פעולת הטועה עוד פעם, כי חדש, אתה לא מבין שכשאתה אומר חדש, אתה בעצם מטיל בזה ספק? אתה לא אומר ככה זה. זאת אומרת, כשאומר חדש, פירושו יכול להיות שזה גם ישתנה לי אחר כך עוד פעם. זה בדיוק הקטע של החיידקים. אתה אומר, נכון, היה והשתנה. כשאתה אומר זה חדש, אתה בעצם כבר מודה שיכול להיות שמחר תחליף את דעתך עוד פעם. מה שאני בעצם בא לומר, שכל זה מתווסף לך ידע, ועל פי זה החוויה שלך משתנה. זאת אומרת, שמה שאתה חווה לא מחויב, שהוא ככה כי אין לך את סך כל המידע על עצמך. המשל לא דומה לנמשל, כי כשאתה נותן חוויה לחיידקים, זה משהו שבגיל חמש לא חוויתי. לא, אני רק רציתי להראות לך דוגמה, שחוויה היא לא משקפת את המציאות האובייקטיבית. זה מה שרציתי להראות לך בסך הכל. אני רציתי להראות לך שיש דברים, תראה, תראה. האם אתה יכול להראות לי בחוויה? למה הראיתי לך? לא בידע נוסף, לא, בחוויה עכשיו, זאת אומרת, רואה, נזה. לא, בעכשיו אני לא יכול, למה בעכשיו אני לא יכול? עכשיו, אני אסביך לא. למה אני לא יכול על עכשיו להראות לך אובייקטיבי וסובייקטיבי. כן, אתה יכול להגיד, כל מה שאני חושב זה אובייקטיבי. תוכיח שלא. אז אני עושה לך השוואה למשהו שאתה מכיר בקיומו, תבין? על עכשיו אתה תגיד לי, כן, זה אובייקטיבי וכולכם משקרים. אוקיי. אבל אני אומר לך, לא, אבל אתה עצמך יודע שאתה עצמך, כי אמרתי לך מה הוא חושב, הוא לא מאכפת לי מה הוא חושב, הוא משקר. אבל אתה יודע שאתה עצמך בגיל חמש, אתה חווית משהו, והיום אתה חווה אותו אחרת. אני מראה לך מעצמך את השינוי שיש מציאות, ואתה חווה משהו, ויכול להיות שבעוד 30 שנה, תגלה שאין דבר כזה חיידקים, יכול להיות? יכול להיות? בן אדם דתי, יש הרבה אנשים שחוזרים בתשובה, ואז הוא אומר, גיליתי את האור, אני יודע את האמת. הוא אומר, אני 30 שנה חייתי בחושך וגיליתי את האמת. ואז הוא אומר, ואולי גם עכשיו אתה חי בחושך. מה הוא יודע? הוא אומר, לא, עכשיו אני בטוח. איך אתה בטוח? גם אתמול היית בטוח שאתה זה. אולי אתה תבין? מה שאני בעצם מנסה להראות לך, שיש, עכשיו אתה יכול להגיד, אז מה אתה התחכם? אז ככה, אז מה זה אומר? זה אומר שיש אמת כלשהי שאפשר לדעת אותה, או שאי אפשר לדעת אותה, זה שאלה אחרת. אבל יש את מה שאתה חווה. עכשיו, אם אתה מוכן להכיר בכך, עכשיו, ויש את האופציה שאתה תתחכם, תגיד, לא, אני אז טעיתי ועכשיו זה אובייקטיבי. אבל אתה לא באמת חושב את זה, כי אתה כבר עכשיו אמרת זה חדש. אתה, כשאתה אומר זה חדש, אתה מתכוון להגיד, תקשיב, זה חדש. כי, תקשיב, כי אם לפני שנייה לא ידעת את זה, אז מה קרה לפני שנייה? לפני אלפית השנייה, מה? לפני אלפית השנייה חוויה שלך הטעה אותך? לפני אלפית, את אמרת זה חדש? ולפני 30 שניות, מה? אבל לא חווית את זה, אז מה קרה? טעית? עכשיו אתה יכול להגיד, לא, לפני 30 שניות זה לא היה קם, ועכשיו זה קיים. זאת אומרת, מבחינתך, כל רגע נוצר, זאת אומרת, אם אנחנו ניקח את זה לקצה, אז כל רגע, אם אני לא רואה את הקיר, אין קיר, מבחינתך מה יש מאחורה? אבל בחוויה, מה יש מאחוריך? אתה לא יודע מה, אם אתה באמת חושב, שאם אתה לא יודע שזה קיים, זה לא קיים, אז כשאני שואל אותך מה יש מאחוריך, אתה אמור להגיד, לא יודע מה יש מאחוריך, כי אתה לא רואה מה יש עכשיו מאחוריך. מה? לא, אבל הוא מפקפק. הוא אומר, לא. הוא אומר, מה שאני חווה, אם אני אומר, אין חיידקים, זה אומר שבמציאות אין חיידקים. זאת אומרת, הוא אומר, מה ש... זיכרון זה חוויה. תקשיב, תקשיב, מבחינתך, אם בן אדם אומר, יש, כשאתה אמרת בגיל חמש יש חיידקים, בכדור הארץ היו חיידקים, אם אומר שכן, זאת אומרת שהחוויה שלך לא משקפת את האובייקטיבי. לא יודע אם היו חיידקים. אני רק אמרתי שזה חדש. אתה יודע למה אתה לא יודע אם יש חיידקים? כי אתה לא יודע גם אם עכשיו יש חיידקים. אתה בגיל 5 לפני 30 שנה היו חיידקים בכדור הארץ? מה אתה חושב כרגע, שהיו או לא היו? אני חושב שהיו. עכשיו, אם אתה חושב שהיו, אתה בעצם מודה שהחוויה שלך לא תמיד משקפת את האמת. זאת אומרת, יכול להיות שהיה רצון להרגיש רע, ורק אני לא חווה את זה. ואם תגיד לא, לא היו, אם תגיד לא, לא היו חיידקים. אני מתעקש שזה נוצר, אני מה שאני חווה ככה זה, אני אף פעם לא טועה. זאת אומרת, שאם אני חושב יש חיידקים, יש. אם אני חושב אין, אין. זאת אומרת שמבחינתך... אם אני חווה. רגע, זאת אומרת שגם בגיל 5 כשאמרו לך חיידקים, זאת אומרת, אם ביום א' חשבתי שיש, יש, אם ביום ב' חשבתי שאין, אין. זאת אומרת, זה משתנה לפי מה שאני חושב באותו רגע. זה מה שאני חווה, לא חושב. מה שאני חווה. לא, זה יש הבדל. בסדר, בסדר, חושב, בסדר, חווה. אתה, מה אתה חווה? לא משנה. חווה. בוא נצמד לחווה. בוא נצמד לחווה. עכשיו,
עכשיו, אם זה ככה, זאת אומרת שכל רגע, כרגע אתה חווה שזה קיים. נכון. אבל כשאתה חווה שזה קיים, תוך כדי שאתה חווה שזה קיים, אתה חווה שאשתך קיימת? תוך כדי שאתה חווה שזה קיים. לא. זאת אומרת שהיא לא קיימת, תוך כי היא לא קיימת. כי זאת אומרת, אם... באותו שנייה בזמן, היא לא קיימת. אני בא לך. עכשיו, כשאתה מדבר איתה, קודם כל תהיה אותנטי. כשאתה מדבר איתה, אתה באמת חווה שרק עכשיו היא קיימת. לא, מה פתאום? לא, היא כבר הייתה קיימת קודם. לא, כי יש לי בחוויה של זיכרון כל הזמן, יושבת לי באונליין. כאילו, כשאני מדבר עם אשתי, זה לא אשתי, זה כאילו הזיכרון, זה החוויה כרגע עם, עם איזה, עם זיכרון שבאונליין. זה אני לא, זה אשתי. אבל איך אתה יודע שהייתה קיימת קודם? כי עכשיו אני חושב, אני חווה, נכון? ברור, אם הם מוחקים לי את הזיכרון הזה, אני לא הייתי יודע. לא יודע שזה אשתי. אשתי זה זיכרון פלוס חוויה נוכחית. אשתי, אני אשתי זיכרון ועכשיו. חוויה של מה שאני חווה עכשיו, רווה ופלוס עבר. זה אשתי, אין אשתי חוץ מזה. אז זה אומר, ואיך היא נוצרה עכשיו? מי הביא לך את החוויה הזאת? יש שאלה אחרת. אני יודע, זו שאלה אחרת. מה שבאתי להגיד, אם אנחנו הולכים, אני, מה שניסיתי לזה, לעשות כזה דבר. גם אם נגיד ככה, כששאלת אותך מי הביא לך את החוויה, זה בעצם להראות לך שיש עוד אופציות אחרות לחוות משהו. זה כרגע לא שאלה מי הביא לך את החוויה. בסדר, בסדר, תקשיב. יש פה שולחן? כן. אוקיי, עכשיו. אם נגיד נשים פה עכשיו תנור, אני אשאל אותך, יש פה תנור? כן. עכשיו. כשאתה אומר יש פה תנור, באותו רגע יש פה שולחן? לא הבנתי, השולחן איפה שמת אותו לפני זה? תקשיב, יש פה שולחן? כן. עכשיו נוזיז אותו, נשים פה תנור. כן. יש פה תנור? כן. יפה. עכשיו אמרנו שמה שאתה חווה ככה זה. נכון. עכשיו, אם אני אומר יש פה תנור, תמיד היה פה תנור? לא. לא. זאת אומרת, לא מחויב שיהיה פה תנור. לא. אתה אפילו זוכר שפעם לא היה פה תנור. נכון. נכון? יפה. עכשיו זאת אומרת, שמה שאתה חווה כרגע, אתה מודע לכך שכשאתה אומר יש פה שולחן, אתה בעצם אומר אני חווה שיכול להיות פה שולחן, יכול להיות פה תנור, ואני חווה שכרגע יש פה שולחן. תנור. תנור, אני יודע תנור. כשאתה אומר יש פה תנור, ואתה אומר אני זוכר שהיה פה שולחן, אתה בעצם אומר אני זוכר שיש פה אופציה לתנור סלש שולחן, וכרגע יש פה תנור. עכשיו, איך אתה יודע שכרגע יש פה תנור? אולי כרגע יש פה שולחן? אתה אומר, כי זה מה שאני חווה. אבל איך אתה יודע שמה שאתה חווה זה מה שבאמת קורה? עכשיו, אתה יכול להגיד, כי מה שאני חווה זה מה שבאמת קורה. אבל מי אמר לך שמה שאתה... לא צריך להגיד לי. מי אמר לך, אתה רוצה באיזה ספר זה כתוב? מה זה מי אמר לי? זה מה שאני חווה. אני מנסה לחשוב. מה זה, מי שצריך להגיד? לא צריך להגיד כלום דבר שום דבר. אף אחד לא אמר לי. זה מה שאני חווה. לא, אני מדבר על שאלה. יכול להיות, יכול להיות. לא, אני רוצה לראות איך דרך המחשבה שלו אני מוציא אותו חוץ מהלופ. מי אמר? תקשיב, בוא נניח שמה שאתה חווה ככה זה באופן מוחלט. ואין שום אופציה נוספת, נכון? כרגע זה מה שאני חווה. יפה, עכשיו תתרכז. אתה אמרת שאתה רוצה להרגיש טוב. כן. אמרת שאתה כרגע לא מרגיש טוב. כן. אמרת. עכשיו, האם אתה מבין שמבחינה אובייקטיבית, מהצד שלך, אם נאמר שמה שאתה חווה הוא אובייקטיבי,